טיעוץ תמים לכאורה של השר לביטחון הפנים ממפלגת העבודה הוליד אמש סערה, כנראה לא מכוונת. עומר בר לב כתב, פגשתי את תת מזכירת המדינה של ארצות הברית שהתעניינה באלימות מתנחלים וכיצד ניתן לחזק את הרשות הפלסטינית. אמרתי לה שהגדלת אישורי העבודה היא מפתח להפחתת המתח. הדברים של השר בר לב הם ליקוי מאורות. אני מציע לכולנו ששיח שאנחנו מנהלים עם גורמים חיצוניים יהיה תואם את השיח שאנחנו מנהלים לגבי מדיניות הפנים שלנו, החזרת הריבונות ומלחמה בטרור, ולא עיסוק בשוליים. אז המתנחלים כמובן נעלבו. הדבר הזה עלול להוביל להרמת הטרור האמיתי של הערבים את הראש ולהגברת שפיכות הדמים. והיו בזירה הפוליטית מי שניצלו את ההתבטאות כדי לתקוף עוד את הממשלה. לאנשים שהגדירו את עצמם בעבר אנשי ימין, בציניות פוליטית מסוכנת, הפכו אותם שוליים סערוריים בקצה השמאלי לשר לביטחון פנים ולשותפים בכירים בתהליכי קבלת ההחלטות במדינת ישראל. מעט אחרי שמפלגות הימין באופוזיציה האשימו את ימינה בהיעדר תגובה, הגיעה התגובה. שקט כתבה לבר לב, התבלבלת, מתיישבים ממלח הארץ, ממשיכי החלוצים, האלימות שממנה יש להזדעזע היא עשרות מקרי זריקות אבנים על יהודים מדי יום בתמיכת הרשות הפלסטינית. השר עומר בר לב, במעשים ובדיבורים, מכתים ציבור שלם. אני מצפה ממנו לחזור מדבריו ולהתנצל. רק היום בצהריים מצטרף גם ראש הממשלה והוסיף, המתיישבים ביהודה ושומרון סובלים מטרור עשרות שנים ועלינו לחזק אותם. תופעות שוליות יש בכל ציבור, אבל אסור לנו להכליל. במפלגתו של בר לב כמובן נחלצו להגן עליו. מה שהוא כתב, עומר בר לב, אני חושבת שברמה מוסרית זה הדבר הכי מוסרי לעשות. זכותנו לשקף לעולם את הדברים הטובים ואת הדברים שפחות טובים אצלנו. ואלימות מתנחלים זה קומץ. של אנשים שהם אלימים מאוד, וצריך לעצור את זה. ואילו הוא עצמו השיב היום רק כך. אני מבין שבאמת קשה לחלקכם ששמים לכם מראה מול הפנים, על כך שאלימות מתנחלים קיצוניים חוצה את כל העולם. מי שקשה לו, שישתה כוס מים, כך בר לב. אולי שערות מהסוג הזה הן צפויות בממשלה, שסביב שולחנה יושבים יחד, שרים ממרץ וימינה, אבל כל התרחשות כזאת משמשת למתקפה על הקואליציה כולה.